שלום וברכה לכולם, חנוכה שמח, שיהיה לכולנו יום טוב מבורך ובשורות טובות. אנחנו לומדים פרשת וישב. פרעה חולם חלום, הוא לא מוצא פתרונות. ואז שר המשקים נזכר ביוסף. פרעה קורא ליוסף. וישלח פרעה, אומרת התורה פרק מ"א פסוק י"ד, וישלח פרעה ויקרא את יוסף ויריצו מן הבור ויגלח ויחלף שמותיו ויבוא אל פרעה. פסוק ט"ו. ויאמר פרעה אל יוסף, חלום חלמתי, הוא פותרן אותו, ואני שמעתי עליך לאמור, תשמע חלום לפתור אותו. אומר רבנו חיים בן רבי משה בן עטר, רבנו האור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו וכל ישראל אמן. פרעה אומר יוסף, חלום חלמתי, הוא פותרן אותו. הפירוש פותרן אותו. הוא פותר יש, יש הרבה פותרים, כל אחד אומר לו משהו אחר, אבל אין פותר אותו. שום פתרון לא יתיישב לפרעה על הלב. פותרים יש, אבל לא שפותר את החלום עצמו, לא משהו שישב דעתו. אומר פרעה יוסף, אומר רבנו האור החיים הקדוש, ואני שמעתי עליך לאמור, תשמע חלום לפתור אותו. מה, למה פרעה אומר לו את הנוסח הזה? אומר רבנו האור החיים הקדוש, פרעה בא ליוסף בצורה כזאת, אומר לו, אתה חייב לפתור את החלום, ואמר לו את זה בצורה כזאת שיוסף לא יכול להגיד, לו תירוצים. למה? אומר לו פרעה, תראה, אני שמעתי משר המשקים, שר המשקים, כמו שאומר רבנו האור החיים הקדוש, ודאי סיפר ליוסף את הכל, סיפר לפרעה את כל מה שעבר עליו עם יוסף. אומר, אני שמעתי שאתה אומר לאנשים שאתה יודע לפתור חלומות, כמו שבאמת ככה היה. שהוא אמר, ראינו בפרשה הקודמת, שהוא אמר לשר האופים ושר המשקים, ספרו נא לי. הוא ביקש שיגידו לו את הפתרון, שיגידו לו את החלום. אז אומר לו פרעה ככה, או שאתה פותר את החלום, ואז בסדר, פתרת, או שאתה לא פותר לי את החלום, אבל אז אתה מתחייב ראשך. למה מתחייב ראשך? בגלל שזה יוצא שאתה בעצם שיקרת אנשים. אתה הרי באת ואמרת שאתה שומע חלומות ואתה יודע לפתור אותם. אתה אמרת ספרו נא לי. וגם פרעה אומר רבנו חנן גדול שהבין שהעבדים שלו הם היו שרים, הם היו חשובים, לא הגשו סתם לאיזה עבד אחד שהם לא מכירים אותו ויגידו ספרו לו את החלומות. ברור שהוא ביקש מהם. אז מה פתאום אתה שקר אנשים, אתה אומר להם שאתה פותר חלומות ואתה לא יודע לפתור חלומות? לכן פרעה רמז לו, אין לך ברירה, אתה חייב, אין לך אפשרויות, אתה חייב לפתור את החלום. לכן אומר, אני שמעתי, ואני שמעתי עליך לאמור שאתה אומר, תשמע חלום לפתור אותו, לחייב אותו לפתור לו את החלום. השם זכנו לעבדו בלבב שלם, שנזכה לעשות רצון השם, מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף, שיהיה לכולנו יום טוב ומבורך, חנוכה שמח ובשורות טובות.